ובחודשים האחרונים אנחנו מזהים גידול משמעותי בהיקף מתקפות הסייבר על ישראל מצידה של איראן. המתקפות הללו מתבצעות באופן ישיר על ידי איראן וגם באמצעות גורותיה, החיזבאללה והחמאס. היעדים לתקיפה הם כמובן המערכות החיוניות שלנו. זה כמובן ימשיך להתעצם ככל שאנחנו מתקדמים בעידן הדיגיטלי. אנחנו בונים את היכולת להתמודד עם ההתקפות הללו, אנחנו גם עוטפים את רובן. ומול המתקפות הללו, שרק ילכו ויתגברו, הן באיכות והן בכמות, אנחנו שואפים להקים מה שאני קורא כיפת ברזל דיגיטלית. וזה מחייב אותנו להיות כל הזמן, להקדים כל הזמן את היריבים שלנו בתחרות בלתי פוסקת. לשם כך אנחנו הקמנו את מטה הסייבר הלאומי,